שלום חברים, אנחנו בסרטון חדש. הפקת ברמוח. טוב. היום אנחנו הולכים לשחק בעולם שלי. אנחנו הולכים להסתכל על כל הדברים שאני בניתי. סבבה? כן. אוקיי חברים, אנחנו מתחילים. עובד טיינתי. שכחתי לעשות אותו. טיינתי. אח שלי כאן. זה סתם ילד שחטפתי. זה סתם ילד שחטפתי. די. טוב. הייתם? זה בית רגיל. זה בית רגיל, נכון? זה בית רגיל. די, הנה. בית רגיל. תראו. שנייה. חכו חברים. שנייה. כמה זה נכנס? תיכנס. תוך זה. זה לא נכנס. חברים, אנחנו נחזור לכם שזה ייכנס. שלום חברים, אנחנו, תשמעו, אח שלי יהיה איתנו טיפה בערוץ בסרטונים. הנה, ראיתם? זה עבד. סגר. יש. בוא, זה כאילו חדר סודי שלי. זה סתם. אם אהבתם תגיבו בתגובות. סתם בית כזה חמוד. הייתם? ככה, צריכים לראות חץ. זה לא עובד. טוב, אנחנו ממשיכים. כאילו זה עובד, אבל לא כל כך, זה המצאה שלי. כאילו זה לא כזה המצאה מגניבה, אבל בסדר. זהו. תמליך טיפה. זה סתם. אין לי קול כמעט. אני שומע את זה, זה מפריע. מה אתה עושה? אתה עושה בכוונה. חברים, עכשיו אנחנו הולכים לראות בזה. נגיד יש לנו 10 דיימונד, טוב? זה עמוד אחד, אבל בוא נגיד יש לנו 10 דיימונד, אוקיי? ואתם משחקים עם מישהו בעולם שלכם, סבבה? בוא נגיד סורווייבל, די! בסורווייבל, אוקיי? הנה, נכנסתם לבית של החבר שלכם. אתם בודקים אם יש לו משהו, אין לו כלום, זה סתם בית רגיל. אבל אתם הולכים, לא יודעים אתם חושבים שיש שם כלום, אין פה כלום. הולכים. אבל בעצם, די! די. אבל בעצם יש פה משהו. די. הנה, עכשיו, זה סתם קיר, אתם רואים אפילו, זה קיר. זה קיר כאילו, תראו. טאדה. יש בתוך הקיר הזה דברים. תגידו בתגובות אם אתם רוצים שאנחנו נראה לכם איך בנינו את זה. אוי, זה נשרף כבר. זה בניתי טנק. זה התחיל בטנק. ואז הוספתי את הזה של מעלה, את זה. טוב, בואו ניכנס ונראה. לעלות, ללחוץ. ותראו, יש עוד קומה. דון. הגעתם לקומה השנייה של מיצים וחתולים סתם. אוי, מה זה? הנה חברים, עכשיו תראו. וזהו, ירדתי. עכשיו בוא נצא. זה הורה, אני בניתי פה בית, אח שלי הרס אותו. בגלל שהוא רצה לנסות בטנק. אני גם רציתי, מאוד רציתי. אבל אני הרסתי אותו. כן.
זה מה שמגניב. אם את, למשל אני גנב, אוקיי? יש פה תיבה, מעניין מה יש פה. עדיף שאני לא אגן. נפתח לבה. סתם. הנה ככה תראו. אהבתי עם זומבי כרגע. מה? זה לא הגיוני. למה? מה זה כל הדברים האלה? כאן כאילו אני צריך להישרף ואז למות, אבל פה זה סתם שאני בניתי. ואחר כך כאן אני יוצא? די, למה? די, אור. מה? משגע אותי. תראו, ככה. הבנתם? יופי. זה כשבונה את עצמו, סתם מאפן. אפשר לעשות עם מתג, הכל. הופה. אתם רואים? זה חדר כישופים. די. תראו, כאן אתם חשבים. טאדה. יופי. פה זה מלכודת לנובים. נגיד, נשים אותו. כנס! נתקע. פה זה אמור להיות ככה. כנס! נתקע. הבנתם? זה עשיתי בשביל אח שלי, הוא ביקש ממני. נכון? מסעדה. סתם. זאתי מסעדה, אבל אחד המגניבות. את זה אפילו לא העתקתי, את זה אני בניתי. אני בניתי מעצמי, כי לא העתקתי את זה. תראו. למשל פה הטבח. תראו, פה הטבח כאילו מכין, פה חלב. פה ככה מכין, תראו. זה שזה עושה אור, הוא כבר יודע. תראו, שזה עושה אור, אתם לוחצים ככה. ואז לוחצים ככה. זה שורף את הגולת. אתם לוחצים כאן. עכשיו היא נשרפת. עכשיו תראו אתם מסוגרים. זהו, למה אתה מגלה? ופה יש לכם את מה שאתם רוצים. לפעמים זה מבושל, לפעמים זה לא. הבנתם? ככה זה עובד. ותראו, אפילו אפשר לעשות ככה, תראו. להפיל, ללחוץ. להפיל. אוי, שיט, מה עשיתי? ניקח חרב. אללהו אכבר! נסגור את זה. שתי חברים. הנה. קיצר, הבנתם את העיקרון, לא? כאן מבשלים. וואו. בואו נרד למטה. ניקח חלב. אתם רואים מבושל וזה. זהו, ככה זה עובד. זאת המסעדה שלי. תגידו לי מה הכי אהבתם בכל הדברים. אבל עדיין לא סיימתי עם אותו רגע. אני אסתכל ואגיד לכם. מה עוד לא הראיתי לכם? זה עשיתי באיזה סרטון. תראו. אי אפשר לעבור, נכון? תראו, אי אפשר. לעבור. תנו לי לעבור. אתם לוחצים על כפתור, זה ניתן לכם. זה לא צ'יטים ולא כלום. וכל הדברים האלה, כל מה שעשיתי בעולם הזה, אם אהבתם, תנו בלייק, תגיבו, תנו תגובה ויאללה ביי.